מבחינת זמן ייגמר. לא שקיומו האמיתי ייגמר. קיומו האמיתי של המעל לא יכול להיגמר. קיום יוכל במציאות הוא נמצא בחוץ זמן. הכוונה שקיומו בפרספקטיבה של הזמן יסתלק. ושימו לב מה רבי נחמן אמר אחר כך, יסתלק. ומה יקרה אם המעל יסתלק? אז יסתלק הלב. מה יקרה אם הלב יסתלק? יתבטל כל העולם. כי שימו לב לשינוי. המעיין מסתלק, אבל מי מתבטל? העולם. המעיין מסתלק פירושו שהמעיין מפסיק להיות קיים בתוך זמן. הוא עובר להיות קיים בחוץ לזמן. כמו שרבי נחמן אמר שיש רוחא דלעילא ורוחא דלתתא, ויש אסיפת הרוח שהכל נכלל בלפני הבריאה. אבל מי מתבטל? העולם. זאת אומרת, המעיין לא מתבטל, הוא רק מסתלק. הלב לא מתבטל, הוא רק מסתלק. מה זאת אומרת מסתלק? נכלל באחדות. אבל מי מתבטל? תמיד שרבי נחמן אומר להתבטל, אומר להתבטל העולם, הנפרדות תתבטל. ורבי נחמן אמר, ואז התבטל העולם חס ושלום. הוא לא הסביר למה זה כל כך רע שהתבטל העולם. אבל בכל מקרה, שימו לב לעניין. המעיין עצמו לא יכול להתבטל, למה? כי הוא בחוץ לזמן. הלב עצמו גם לא יכול להתבטל, כי מצד האמת הוא בחינה אחת עם הוא בחינה אחת עם המעיין, גם הוא לא יכול להתבטל, הוא תמיד יהיה קיים. העולם עצמו גם הוא לא יכול להתבטל. למה הוא לא יכול להתבטל? כי להתרכז. כי הלב והעולם הם בכלל ישות אחת. אלא מה? שהלב, זאת אומרת, מאחר שהלב, הלב והעולם זה ישות אחת. הלב של העולם והעולם זה בכלל ישות אחת. עכשיו, כי שניהם בעצם צמצומים. העולם גם הוא לא יכול להתבטל. לא יכול להתבטל. למה הוא לא יכול להתבטל? כי אם הוא מתבטל, מה קורה? הוא נכנס בין סוף, אז הוא לא יתבטל. אתה לא יכול להתבטל, אתה לא יכול למות. למה אתה לא יכול למות? כי אתה תמיד תהיה קיים. אם לא תהיה קיים כי אפשרי המציאות, תהיה קיים כמה חיים המציאות. להתבטל אתה פה לא יכול להתבטל. אתה תמיד תהיה קיים בסוג קיום כלשהו. העניין הוא שמצד הנפרדות היא יכולה להתבטל. מצד האחדות, שהמעיין והלב הם ישות אחת, אף אחד לא יכול להתבטל. מי יכול להתבטל? אף אחד לא יכול להתבטל. זה ישות אחת, אין מי שיתבטל. מצד הנפרדות, שהלב והמעיין הם שתי ישויות נפרדות, מהצד הזה, הלב יכול להתבטל, העולם יכול להתבטל, וכו' וכו'. בכל מקרה, הנושא הוא, יש פה עוד איזה עניין שצריך להתבונן עליו. אלוהים, מחוץ לזמן ומחוץ למקום, האם הוא קיים או לא קיים? מצד אחד אפשר לומר, הוא קיים? הוא ישנו, בוא נשאל אחרת. אלוהים, מחוץ לזמן, לפני בריאת העולם, האם היה אלוהים? מצד אחד אתה יכול לומר, כן, היה אלוהים. מה זאת אומרת? כל מה שהיה לפני בריאת העולם, זה אלוהים. היה אלוהים לפני בריאת העולם. המעיין, מחוץ לזמן, מחוץ למקום, קיים תמיד, הוא מחויב המציאות, הוא תמיד קיים. ומצד שני, להתרכז טוב טוב. אבל מצד שני, אתה גם יכול לומר שלפני בריאת העולם, אלוהים לא היה קיים. למה אלוהים לא היה קיים? כי לפני בריאת העולם לא היה דבר כזה קיים. לא היה קיים, לא היה שום דבר שישנו. קיים. מהצד שלנו בנפרדות, קיים. זה בתוך זמן ומקום. אתה לא יכול להיות קיים בלי זמן ומקום. אם אלוהים לא נמצא בשום מקום, ואלוהים לא נמצא בשום זמן, האם הוא קיים או לא קיים? אתה יכול לומר שהוא קיים, אתה יכול גם לומר שהוא לא קיים. מתי אפשר לומר שאלוהים קיים? כאשר יש לו זמן ומקום. כאשר אתה אומר שאלוהים ברא את העולם, הכנסת אותו לתוך זמן ומקום. תסתכלו, אם אנחנו אומרים שיש אלוהים, מצד אחד, מה עדיף לומר? שיש אלוהים או שאין אלוהים? בואו נחשוב בהיגיון. אם אנחנו אומרים שאין אלוהים, בכלל, לא מזכיר, אם בכלל לא מדברים על אלוהים בשום צורה, האם זה אומר שהוא קיים או זה אומר שהוא לא קיים? מצד אחד אפשר לומר, אם אנחנו לא מדברים עליו בכלל, אז הוא לא קיים, כי אף אחד לא דיבר עליו, אף אחד לא יכול לחשוב עליו. מצד שני, יש פה גם דבר, מצד שני אתה יכול לומר, שאם אתה לא מדבר עליו על אלוהים, רק אז הוא קיים. למה אם אתה לא מדבר על אלוהים, רק אז הוא קיים? כי כאשר אתה מדבר עליו, אתה בעצם אומר שהוא לא קיים. למה? כי אם בן אדם אומר יש אלוהים,
זה בעצם בחינה אחת עם מה שאמרנו קודם, על הלב שמנסה להתקרב אל המעיין, ולשם כך הוא צריך להפסיק לראות את המעיין. מה זאת אומרת? כשבן אדם אומר יש אלוהים, הוא בעצם כופר באלוהים. כי אם הכל זה אלוהים, אז מה שאנחנו לומר יש אלוהים? אבל הכל זה אלוהים, מה אתה מחדש? אתה אומר יש אלוהים, מה אתה מחדש לנו? וכי יש דבר שהוא לא אלוהים? וכי יכול להיות אפשרות שלא יהיה אלוהים? למה אתה אומר שיש אלוהים? עכשיו, אז יש פה דבר מהיפוכו. כי אם אתה אומר שאין, אם בכלל לא נדבר על אלוהים, אז אפשר לומר שרק הוא קיים. כשרק אלוהים קיים, אז לא שייך לומר יש אלוהים. אם רק אלוהים קיים, ואין שום דבר שזה לא אלוהים, אז לא שייך לומר שאלוהים קיים. אבל מצד שני, אם לא שייך לומר שהוא קיים, אז הוא גם לא קיים. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, שיש קיום שהוא מחוץ לזמן ומחוץ למקום. והקיום שהוא מחוץ לזמן ומחוץ למקום, הקיום של המעיין, מצד אחד אתה יכול לומר שהוא קיים, מחויב במציאות, הוא קיים תמיד. הוא עין, יש מעין, כלום. הכלום תמיד קיים. אבל מצד שני, הכלום הוא כלום. כדי שהכלום יהיה קיים, כדי שהמעיין שהוא מחוץ לזמן יהיה קיים, לשם כך הוא צריך זמן. לשם כך הוא צריך, זה הכל בפרספקטיבה שלנו, כי מצד האמת הוא לא צריך את הזמן שלנו כדי להיות קיים, הוא עוד יוצר את הזמן. אבל מהצד שלנו, מה לעשות שגם הצד שלנו קיים? אין מה לעשות, גם הצד שלנו קיים, גם הזמן קיים, אי אפשר להתחמק מכך. ומהצד של הזמן, מה שלא נמצא בתוך זמן לא קיים. היש ישנו והעין איננו. מהצד של המקום, מה שנמצא בתוך מקום קיים, מה שלא נמצא בתוך מקום לא קיים. ולכן, גם המעיין, כדי שהוא יהיה קיים, גם הוא צריך זמן. אבל כל זה, זה רק מהצד של הלב. כי מהצד של הלב, המעיין צריך זמן כדי להיות קיים, ואם לא יהיה לו זמן, אז הוא יתבטל, ואז הלב יתבטל, ואז העולם יתבטל וכו' וכו'. כן? יש בזה דברים עמוקים. ובכל מקרה, עזרו לנו פה כמה נקודות. נקודה ראשונה, שגם מחוץ לזמן ומחוץ למקום, גם שם יש זמן ומקום. וגם הנושא שהזמן והמקום שנמצאים מחוץ לזמן ולמקום, מי שלוקח עליהם קרדיט זה לא אלוהים. למה? כי שם הוא לא ברא אותם. שם, לא רק שהוא לא ברא אותם, הוא גם בכלל באותו לבל, הוא לא ברא אותם, אין זמן ומקום. כדי שאלוהים ייקח קרדיט על משהו, לשם כך הוא צריך לומר שיש לו זמן ומקום. אם אלוהים אומר אני בראתי את העולם, פירושו שהוא אומר שאצלו יש זמן. אבל מצד אלוהים, שאין אצלו זמן, לא שייך לומר שהוא יאמר שהוא ברא את העולם. כי אם אתה אומר אני בראתי, פירושו שיש זמן, אצלך. לא ניכנס לזה, אבל בעיקרון מי שיחקור יראה, שאם אתה תפגוש את אלוהים, הוא יגיד לך שהוא לא ברא את העולם. כי הוא לא יכול להגיד לך שהוא ברא את העולם, כי אצלו אין זמן בכלל. ולכן, הלב בכלל נותן את הזמן לאלוהים. לא אלוהים נותן את זה. לכן אמרנו שהלב נותן מתנה למעיין. וגם אמרנו על הנושא של המתנה. למה הלב נותן מתנה? כי הלב הוא כאפשרי המציאות שבתוך מחויב המציאות הוא באותה עוצמת כוח כמו מחויב המציאות. לכן הוא נותן מתנה למחויב המציאות. וגם הוספנו ואמרנו שזה בעצם השור השורים אלוהים ברא את האדם ברא את אלוהים. מה זאת אומרת האדם ברא את אלוהים? כי אלמלא האדם, יש כאלה שאומרים האדם ברא את אלוהים, מה שורש השכל שיש שם? כי אלמלא האדם, אלמלא השכל, אלמלא הזמן של האדם, אלוהים לא היה יכול להיות קיים בתוך זמן. אלוהים יכול להיות קיים בממד הזמן, רק בזכות זה שיש בני אדם שיש להם חוויית זמן. כי בלי חוויית הזמן של האדם, אלוהים לא היה יכול להיות קיים בתוך זמן, כי אלוהים מעל הזמן. מצד שני צריך לזכור שברגע שאתה אומר שאלוהים קם בתוך זמן, במילה הוא כחול האלוהים. צריך לזכור גם את זה. נמשיך את הסיפור, ואז שהוא גמר היום, בכל מקרה, הראינו שהמעיין, הכל מצד הלב. הכל אנחנו מדברים מצד הלב. למרות שצריך לשים לב מה שאמרנו קודם, שגם המעיין רוצה להתקרב אל הלב. למה? כי מצד לפני הבריאה, גם שם יש שתי ישויות נפרדות. גם שם יש נפרדות, גם לפני הבריאה יש נפרדות. אלא ששם זה אחדות ונפרדות בו זמנית. כמו שהמלך אמר,
אני רוצה שתהיה לבן שלי, אני רוצה שתהיה מלך, אבל אם לא תהיה מלך, אני גם יהיה שמח, אפילו עוד יותר שמח, שזה לא הגיוני. רגע, אם אתה רוצה שיהיה מלך, איך אתה שמח כשהוא לא מלך? דבר מפוחו פה זמנית, אתה גם רוצה, וגם אין שום משהו, וגם הרצון שלך הוא אחד, כאילו, הוא אינסופי, הוא לא מוגדר, אתה לא באמת רוצה. בכל מקרה, מה אנחנו פה אומרים? אנחנו אומרים, המעיין כמחוץ לזמן. אבל, מה גורם למעיין להיות קיים בקיום של זמן, למרות שהוא יהיה קיים גם בלי זמן, אבל מה גורם להיות קיים בתוך קיום של זמן? הזמן שהלב נותן לו. ומה קורה כשנגמר הזמן? מה קורה כשנגמר הזמן? אם ייגמר עכשיו הזמן, אז לא יהיה זמן למעיין, ואז המעיין לא יהיה קיים. זאת אומרת, אם האדם בתוך הזמן לא יוכל לחשוב שאלוהים קיים, זאת אומרת, אז מה יקרה? אז האדם יתבטל, ואז יתבטל העולם. תרצו טוב טוב. העולם קיים, הלב קיים בזכות זה שהוא מסתכל על המעיין. אבל הלב יכול להסתכל על המעיין רק דרך הלבשת אלוהים בתוך זמן. אם אלוהים לא מולבש בתוך זמן, אתה לא יכול להסתכל על אלוהים. אתה חייב שאלוהים יהיה מולבש בתוך זמן. אתה חייב שאלוהים יהיה בתוך צמצומים ולקבל את החיות שלך מהאלוהות שיש בתוך הצמצומים. אתה לא יכול לקבל את החיות שלך ישירות מהאינסוף, כי באינסוף אתה לא קיים בכלל. אם אתה עכשיו מחובר לאינסוף, אתה לא קיים. אתה יכול לקבל את החיות שלך רק מהצמצומים שיש בתוך מהאינסוף שיש בתוך הצמצומים. ולכן צריך שיהיה זמן למעיין. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה צמצום לאינסוף, כדי שהלב יוכל לקבל את החיות שלו מהאינסוף שנמצא בתוך הצמצום. הזמן, הכוונה צמצום, מעיין פירושו אינסוף, וכדי שהלב יוכל לחיות, לשם כך הוא צריך לקבל את החיות שלו מאינסוף שמולבש בתוך צמצומים. הלב בצורך העניין זה גם השכל של האדם. השכל של האדם קיים, האדם קיים רק בזכות הנשר שאמרנו קודם. הנשר זה הצמצומים, הנשר זה התורה, השכל זה נקרא התורה, כן? התורה דעתי כסתימה. השכל העליון שמלבש בשכל התחתון זה נקרא התורה, זה נקרא הנשר שהזכרנו קודם, שהוא שומר על הלב, שיוכל לנוח קצת, זה אותו בחינה. הזמן של המעיין הוא בעצם הנשר. למה הזמן של המעיין הוא הנשר? הזמן של המעיין פירושו המעיין שמלובש בתוך זמן. זה נקרא הזמן של המעיין. האפשרות של האין סוף, אבל אף על פי כן, זה רק בתוך זמן, זה לא אמיתי. זאת אומרת, כשאתה אומר יש אלוהים, בזכות זה אתה יכול להחיות את עצמך, אתה אומר יש אלוהים. זאת אומרת, יש אלוהים, אתה חווה את האחדות בתוך הנפרדות, אבל אף על פי כן זה לא אחדות אמיתית, כי זה רק בתוך זמן. כי אם זה אמיתי, לא היית יכול לחוות את זה, כי כשזה הכל אחד, אתה לא יכול לחוות שום דבר. ובכל מקרה, הזמן של המעיין צריך אותו כדי שהלב יוכל לקבל בתוך הזמן חיות מהמעיין. ואזי, סמוך לגמר היום, אזי מתחילים ליטול רשות זה מזה, שקוראים גיזנים, גיחולים ובריכות פרידה, ומתחילים לומר חידות ושירים שקוראים בידר נפלאים זה לזה.